doy a la razón, como te olvidaste de eso. שלום, אני מתן, מנהל פאב ליבירה. אנחנו פאב ששייך בעצם לחלק מעניין של פאב ומבשלה, מבשלת בוטיק של בירות שנמצאת פה בחיפה, באזור של גשר פז. והפאב הוא הפאב של המבשלה. אפשר לראות כאן את הברז שלנו שמכיל את כל הסוגי בירות, כל הבירות הן הבירות שלנו. כשיש ארבע בירות שהן הבירות הדגל, הבירות היציבות והבירות הבסיסיות שאיתם אנחנו נרוץ לאורך התקופה, של הפורטר, הביטר, הדאבל פילס והווייס ביר. בנוסף יש לנו עוד ברז שבו תהיה בירה מתחלפת, או כל מיני בירות עונתיות של המבשלה שלנו, או בירות של מבשלות בוטיק אחרות. בעצם הרעיון שמאחורי בירות הבוטיק הוא גם מצד אחד יש בזה איזשהו משהו טיפה שונה, טיפה לא מה שאפשר למצוא בכל מקום, ומצד שני אנחנו מאמינים וגם יודעים, אפשר אפילו להגיד, שכל אחת מהבירות היא יכולה להתאים את עצמה לכל אחד. כל אחד שלא מכיר בירות בוטיק בכלל, או מכיר בירות בוטיק אחרות ולא דווקא את שלנו, אפילו מכיר רק בירה אחת מהמבחר בירות שיש לנו, יכול למצוא משהו שטעים לו, שמתאים לו בבירות שלנו, לפחות באחת מהם או אפילו בכמה מהם, תלוי במה שהוא אוכל באותו רגע, בהרגשה באותו יום, חורף, קיץ. אנחנו מאמינים שהבירות יכולות באמת להתאים לכל דבר. פתחנו את הפאב להרסה ביום חמישי, לפני שלושה ימים. אנחנו בעצם נעשה תקופת הרצה שבה נראה איך העניינים, איך אנחנו מתאימים ללקוחות, איך הלקוחות מתאימים לנו. בסך הכל אנחנו רוצים שכולם יבואו לפה, שכולם, אנחנו חושבים שזה מתאים לכולם, שזה פונה לכולם, גם הבירות הבוטיק וגם האווירה שיש פה, אווירה מזמינה. ומתאימה. הפאב עצמו נמצא ברחוב הנאמנים, מספר 21, זה בעיר התחתית, זה רחוב שיוצא מרחוב הבנקים. שעות הפעילות שלנו הם בין השעה 7 לשעה 3 בלילה, אנחנו פתוחים בכל יום, ונשמח לראות אתכם ולהכיר לכם את הבירות שלנו.